מצאתי בארכיונים שלהם, בנושא שהוצאת ילדים ממשפחות בין נורמטיביות. הטקסט הזה נכתב ב-2003, אוקיי? ייתכן שיש טקסטים מאוחרים יותר שהיא כתבה, אבל הם ברוסית, ובחרתי להביא טקסט שבמקורו נמצא בעברית, כדי שלא נעשה עברות בין השפות. היא בחרה לקרוא לטקסט מפרשת ילדי תימן עד חטיפת ילדים מאמהות עולות חד-הוריות. זה הכותרת של הטקסט. פרשת ילדי תימן מלמדת על מערכת לא תקינה הפוגעת עד עצם היום הזה בשכבות חלשות בחברה. במהלך 7 שנות עבודתי כחברת כנסת, בגלל זה אני גם יודעת שזה נכתב ב-2003, נתקלתי בעשרות מקרים בהם החליטו רשויות הרווחה באופן שרירותי וחד צדדי להוציא ילדים מבתיהם, להרחיק ממשפחתם ובשלב מאוחר יותר להעבירם לאימוץ או למוסדות. בתחילת הדרך חשבתי לתומי שמדובר במקרים בודדים הקשורים בעיקר למשפחות של עולים חדשים ממדינות חבר העמים. כשלמדתי מעט את הנושא גיליתי לתדהמתי שהתופעה ותיקה ומוכרת היטב במדינת ישראל. ראשיתה עוד בתחילת שנות ה-50 בפרשת חטיפת ילדי תימן ובלקן. הכוונה למאות ילדים שנעלמו בדרכים שונות ומשונות ממשפחותיהם שקבריהם נמצאו ריקים. רבים מהם גדלו ככל הנראה במשפחות מאמצות ללא ידיעתם והסכמתם של ההורים הביולוגיים. גם אז עמדו מאחורי מקרים אלה רשויות רווחה שהיו משוכנעות שהן דואגות לעתיד טוב יותר לילדים ונותנות דעתן רק על טובת הילד. דפוס הוצאת הילדים ממשפחות של עולים חדשים ממדינות חבר העמים הוא תופעה רווחת דווקא בשנים האחרונות. הוא שונה מן הטיפול לא זכו משפחות עולי תימן וברקן. מדובר במספר קטגוריות בהן נוח לשירותי הרווחה להיטפל למשפחות בטיעונים מופרכים של רשלנות או הזנחה וחוסר תפקוד של הקרובים של הילד. כך למשל, ילדים נלקחים מהאם כבר בחדר היולדות בנימוק שהיא אינה יכולה לפרנס. ילדים נלקחים מבית הספר בנימוק של הזנחה או רשלנות מצד ההורה המטפל, בדרך כלל במשפחות חד-הוריות, שהאם אינה מתפקדת, לא מאפשרים לסבתא לטפל בנכד ועוד ועוד. משנות ה-50 עד היום מפרות רשויות הרווחה את הזכויות הבסיסיות של אזרחי ישראל כהורים וכבני אדם. פעולות אלה נמקטות על פי רוב כנגד אוכלוסיות של עולים חדשים, תושבי השכונות, לרוב יוצאי צפון אפריקה וחרדים. באחרונה, עקב פרסום מסקנות ועדת גילת, התברר שמדובר גם בהפרה של חוקי מדינת ישראל, תוך שימוש ציני במנגנון דרקוני של ועדות החלטה, המהוות למעשה חותמת גובי להחלטות של עובד סוציאלי, שגזר מראש את דינה של המשפחה. בעקבות העובדה שאותם אנשי המקצוע מטפלים הן בהוצאת ילדים מהבית והן בהעברתם למשפחות מארצות עולה חשש יותר מסביר שבחלק מהמקרים יש קשר בין שתי ההחלטות. לאור העובדה שאימוץ בישראל הוא היום עסק יקר המגלגל עשרות אלפי דולרים עבור תינוק, מתעורר חשש כבד מפני חוסר תום לב בהחלטה להוציא ילד מהבית ולהעבירו לאימוץ. כחברת כנסת, שמתי לי למטרה לחשוף ולהוקיע עוול זה שנגרם למאות ילדים ובני משפחותיהם. בכוונותי לפעול במסגרת ועדות הכנסת השונות ובאמצעות הצעות חוק קונקרטיות ליישום מלא של החלטות ועדת גילת להפסקת תופעה איומה ומבישה זאת. זה ממש, אני כבר לא עצוב כל כך.